ובעצם כשאנחנו נכנסים או מובאים אל ההכנעה של ערב ט"ו בשבט, של בשלח, זה בעצם שוב אחד המועדים שהחשיבות שלהם עלתה ככל שהקבלה הפכה להיות דרך ארץ, זאת אומרת, שייכת למנהגים, במיוחד של קבלת ארץ ישראל, כלומר הזוהר, הארי. כזה מין ניסיון להתאים את מה שיכול לצמוח פה כאדם, כעץ השדה. כעץ שצומח מתוך המלכות כשדה אשר, כן, שדה אשר ברחו השם. מה שיכול להצמיח זה באמת את הצורה של הקשר. אז זה באמת המקום שבו אנחנו נקראים להתעלות באילן, זאת אומרת, להיות חלק מאילן, להיכנס חזרה אל ה... לעלות חזרה אל המקום הזה שנקרא אצילות, ולאחוז במקום שבו המערכת אדם הראשון לא הצליח להאחז בו. אז זה אפשרי רק באמת מהגדילה ב... בתוך השדה הזה שנקרא הרצון הזה, הארץ הזו. היא באמת נקודת השיתוף הזה שבין האינסוף לסופי, בין המציאותי לממשי, שמקבלת בשיטה אלפי שאני נקודת שיתוף שאפשר להיוולד דרכה, דרך התעלה הזו שנוצרת, הבקיעה של המדרגה שנוצרת. אז כל זה בעצם הוא מקבץ אותנו. מקבץ אותנו להכרעה. של היחס שלנו לזהות שלנו, של היחס שלנו לשיתוף הזה, לשיתוף עם העליון. השיתוף עם העליון יכול לעשות רק דרך הכלי הזה של נשמה. ובאמת להעלות את המציאות אל הממשות. לשתף אותם, מה שנראה בלתי אפשרי. זה לא רק איזה מין הכרעה הכרעה לאמונה. זה הכרעה במעשה על תשתית של השיתוף הזה. זה תובע אותנו לביטוי של פעולה. על השם הייחוד הזה בלימוד התורה היום, או בהכנעה לזה, בהכנעה להיות מסוגל לנסוע במקום שבו אנחנו נמצאים, אל מקום, על מקום אחיזה, אל מקום שורש אחר, חדש. שנקרא הוא תמיר ונעלם עתיק הקדישה. לשם כך. כמה דברים שאנחנו רוצים ככה
זאת אומרת, יש איזה מין חזרה למסלול שהוא נובע בעצם משתי סיבות. האחת באמת להביא את פרעו אל נקודת הסוף, כמו שישראל מביאים את עצמה לנקודת הסוף, אל סוף המדרגה. זאת אומרת, סוף המדרגה שהם היו בעדתה כדי להבין את הצורך. כן. אז מצד אחד נחשף את המן אולה כלפי מצרים, והמפתח השיתוף נחשף כלפי ישראל, הוא קורא את המסך, כן, שאפשר לראות את הממשות של מה שהוא באמת הווה. אוקיי. כדי שפרעו יחשוב שהכוח המנחה אותם הוא נבוך, כן? ולכן חיזקתי את לב פרעו ורדף אחריהם, כדי שבהיכבדה בפרעו, זאת אומרת, שזה מידה כן נגד מידה, כמו שהוא יכביד את ליבו, אז בהיכבדה בו. וכיוון שפרעו מכיר את המערכת, אז הוא לוקח 600 רכב בחור וכל רכב מצרים, ושלישים על כולו, זאת אומרת, הוא לוקח את זה כנגד זה, כנגד 60 ריבו נשמות, כן. של המבנה של 60 ריבו נשמות. כן. אבל הנקודה היא באמת, כפי שהזוהר מאוד מדגיש אותה, ויאמר הוויה אל משה, מה תצעק אליי, ידבר בני ישראל, ויסעו. כן. שזה באמת רגע הייחוד, האם יש ייחוד בין אפילו הרגשה הרחוקה שלי, של העליון, של ממשותו, לבין איך אני קוראת את המציאות. האם אני מסוגלת לפעול בתוך המציאות, לחצות את הים, להקים את מדינת ישראל, כל הפעולות שבעצם נדרשות כדי לחבר בין מציאות לממשות. במובן הזה אני חושבת שאנחנו צריכים להסתכל על כמה דברים. כן, אני אומר שיש בו יותר, בוא נאמר, יותר פנימיות, שוב מאמר שמעתי, אוקיי, שנקרא, אני אפתוח, את פרי חכם בשלח, אוקיי, ואת תורה יורה, מאמר ושמעתי. אוקיי. נו, זה 148 בקטן. אז קודם כל, אני רוצה לקריא לכם משהו מפרי חכם, ואחר כך נעבור לשמעתי. במובן של נטה ידך, כן, אחרי ואיסאו ואתה, זאת אומרת, גם הפעולה של, וגם הפעולה כלפי העם, כלומר, דבר בני ישראל ואיסאו, אוקיי? ואתה הרם את מתך ונטה את ידך אל הים ובקעהו, עניין קריאת ים סוף, או עניין המקרם במים עליותיו, שזה בעצם חלק מתהילים של ברכי נפשי, תפילת משה. פירושו שאי הוא מקרה, כן? שאי הוא מקרה ואי הוא קורה. ונעשה קורה בין עיניים. זאת אומרת, כאילו המחיצה שיש בין מה שקורה בין מציאות לבין ממשות. כן, ונעשה קורה בין העיניים, ואחר כך נמשך שעה אחת של קורת רוח, וכל זה נעשה בשביל הבורא, שנקרא מקרה במים עליותיו, בסוד, כן, לבוש להצילות, ראינו סוד חבד, כן, סוד חבד שהוא מקרה ולא עצמיות, אלא על ידי זה, כן? על ידי המציאות עכשיו, מתגלה גם העצמיות, סוד הכתר. וזה סוד שאי אפשר להוכיח בזמן הזה, כי
אפשר לעשות תוכחה, כי כשאומרים לו, טול קיסה מבין שיניך, הוא אומר לו, טול קורה מבין עיניך. אבל בתיקון השלמות, מגיעים ונכנסים לעובי הקורה, דיינו לסוד העצמות. היא כל עניין התקרה לכך עומדת, דיינו לעליותיו. אבל לסוף יושבים צדיקים ויתרותיהם בראשיהם ואבן. כי זה התכלית המקווה, סוד שער הנון לקדושה, שהוא בסוד ויפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא. דיינו שכל הכוח, כל חפחת העיתים נכללים בה, וזה עניין בעצלתיים ימך המקרה. כאילו, זמן התיקונים שיטה אלפי שנה. ושער הנון הזה, כאילו, קריאת המסך הזו, השיתוף, כן, של, כאילו, השיתוף בתוך הנשמות של, של מה שאנחנו קוראים צמצום ב' ובקיעת המדרגה, ושער הנון הזה מתגלה על ידי קריאת ים סוף, לגזור ים סוף, זאת אומרת, את סוף המדרגות לגזרים כי לעולם חסדו. וכיוון שהתגברו המצרים על ישראל על ידי המים, שגזרו כל הבן הילוד, היאור התשליחו, ומים אלו היו משקים ומגדלים את כל תבואת מצרים. כן? שירידת ישראל למצרים היא שנתנה את השפע למצרים. זאת אומרת, כל השפע שיש למצרים שייך לישראל בעצם. הטענה של מצרים שזה שלהם, היא טענה שקשורה במציאות, לא בממשות. כי מי שגורם את הברכה הוא בעל, הוא בעל שפע. ומים אלו היו משקים ומגדים את כל תבואת מצרים. ומושב בני ישראל היה בתוכם ותחת ממשלתם. ולא היה עבד יכול לברוח ממצרים. על כן היה צריך קריאת ים סוף. דהיינו, הסוף נקרא ונפסק מתחת הים, ונעשה למוצא מים, למוצאי מים, כן. דהיינו, שיבש מקור הים, מחמת שנתה משה מטהו על הים, מתוך שהרים את המטה, ואמר, הייתה יהודה לקודשו. כי קפץ תחילה לתוך הים ביבשה, כי נכנס בעובי הקורה, בתוך העצמיות, מחמת שלו הייתה מציאות לסבול יותר את כובדו של הקורה, של ההסתרה, כמו המעבר מצמצום א' לצמצום ב'. אחרי שיש מסך, מלכות לא יכולה לשאת, היא צריכה כאילו לקרוע את עצמה לשני חלקים. כיוון שלא הייתה מציאות לסבול יותר את כובדו של הקורה, עלו בכוחו של משה לעובי הקורה ממש, שבקעו גם כן את הקורה, את הבינה, ועלו לתוך פנימיותה. וזה סוד, ויבואו בני ישראל בתוך הים, ביבשה. ממש מלכות עולה לתוך בינה, לשיתוף הזה. זה העניין שאמרו, כיוון שראו ישראל, סליחה, שהיו מוקפים בשלוש רוחות, הים סוגר, והסונה רודף, והחיות מן המדבר, בכל המרכבה של המצרים היה מתפשט בעומק הדין, ומימינם ומשמאלם היה המדבר וחיות הרעות, ומלפניהם היה סעונו של הים, והיה הדיבור אליו, דבר בני ישראל ויסעו. ומכל אלה הסיבובים, האמינו בהוויה, וקפצו לתוך גלי הים, וכבר היו המים מגיעים עד חותמם. כלומר, שזו הסיבה של מה שנקרא פריחת נפשם, כן? זו הסיבה שהזוהר מתחיל את הפירוש שלו לבשלח ללדתו הכפולה של חבקוק. הנביא, כן? אז זה הרגע שבו האם מבקשת, כן, השונמית מבקשת את ה... להוציא, כן,
להביא לידי מהממשות אל המציאות, והוא מת, אז זה מגיע עד חותמם, מקום יציאת נשמה לגמרי, אבל כיוון שכאן נקרא הים, מיד התגלה לעיניהם, זאת אומרת, הם נשמים מחדש, מתגלה לעיניהם, כן? בכלי נשמה, שמשה נטע ידו על הים, ובאו בתוך הים ביבשה ממש, כי קיבלו מעובי הקורה, מעצמות, מהגדרה עצמית, מחמת פקיעת הים, כן, כי השורש נשמה זה בינה, והם נכנסו בעצמות של בינה, כן? אז הם מקבלים את ההגדרה של עצמם, ואז זכו שראתה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל. כלומר, יש להם נולדת האפשרות של השירה. כן? כי המים היו להם חומה מימינם ומשמאלם, כי כפרו תהומות בלב ים, ועכשיו מתגלה האופן, כאילו הפנימיות של האופן, אמן עולה, התגלה, והיא מסלקת בעצם את מצרים. כן? החלק, כאילו החלק שהשתתף עם ההלכות ועלה למסך ובקע את השמיים, ופתאום אפשר לראות מהחלק הזה את האינסוף, מה אחרי שהם קופצים לתוך העצמות הזו, בעצם מה שמתגלה כלפי מצרים, זה האופן הפנימי, כלומר, מלכות עצמה, מן עולה, שפועלת ומסלקת את האורות ממצרים. זה כמו בסוד, טבעו בים סוף, ירדו במצולות כמו אבן, בסוד ראיתי רשע עריץ, ואבקשהו ולא נמצא. כן, לא היה לי שם עם חבקוק ושום זה, אבל לא, לא על זה אני רוצה לשאול. לא, אבל הזוהר מתחיל. אם תסתכלי בזוהר, זוהר א', זה כדאי שתחזיקו את זה גם. זוהר בשלח. זה בסדר, זה גם לי לקח כמה שנים להבין למה. אוקיי. והיא בשלח פרעו את העם ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים. רבי שמעון פתח. תפילה לחבקוק הנביא על שגיונות. הוא אומר, זה קשה. יש להסתכל מה השינוי. למה התפילה לחבקוק, כן, הנביא יותר מכל שאר נביאי העולם? כן. שלא כתוב בהם תפילה לישעיהו, או לירמיהו, או ליחזקאל, או להושע, לכל נביאי העולם. אלא למדנו, אלישע זכה להוליד, בעולם הזה, מה שלא זכה נביא אחר חוץ ממשה. אז איפה משה זכה בעצם לילד מישהו ולהחזיר לו את החיים, כמו שעשה אלישע לחבקוק, לכל עם ישראל? אז זה בעצם הדגם, כן? זה השאלה מדוע רבי שמעון פותח בעניין הזה, אוקיי? זאת אומרת שיש פה, שעל בסיס המלכות, רצונה של המלכות, להוליד בן, זאת אומרת, להוליד איזושהי תובנה ואפשרות של שיתוף עם העליון, זה נכשל, היא מתה, זה צמצום א', כי העצמות שלה לא מסוגלת להשתתף בזה. רק בירידת הבינה, בשיתוף, באיפה שהיא יכולה להיכנס לעובי הקורה של הבינה, שם יש לה שיתוף, ושם נקרא המסך הזה בצמצום ב'. אבל מה שפועל, מהנקודה של העלייה שאנחנו קוראים הפרסה ומטה, זה בעצם סילוק כל האורות. שזה מה שקורה על המצרים. אוקיי? אז כאילו ישראל מקבלים תחייה על ידי התפשטות שער הנון והבינה, וכל מה שלמטה מזה, בעצם הים מכסה אותו. מלכות מכסה אותו בתכונות שלה. אוקיי, תודה. אז זה איך כאילו, איך העצמות, כלומר, האמת של המערכת, כן, האמת של הבריאה, מתחילה להתגלות, איך הממשות מתחילה להתגלות בתוך המציאות של הנשמות. כן? זה קשירה של שיתוף. אוקיי, וזה פה בדיוק, אני אפילו לא יודעת איך לשאול, כאילו אני מרגישה שמשהו בקשר בין המציאות לממשות, א', שיש סוד נורא גדול, וב', שאני
יש סתרה גדולה, יש הסתרה, יש פרסה. כן, הסתרה נורא גדולה. יש פרסה, נכון. ויש רגעים, כאילו, אנחנו מדברים על, כאילו, יש רגע כללי, שזה משה וישראל, ויש רגעים פרטיים, שזה אלישע וחבקוק. הכל עובר דרך המלכות. אלישע עובר דרך, בכלל הוא מסוגל, הוא נקרא לעשות את זה, בגלל האישה הגדולה, משונה, כן? שבעצם נותנת לו חסות, כן? נותנת לו בית, כן? והיא אפילו לא מבקשת על עצמה, היא מבקשת על השכינה, היא אומרת, בתוך עמי אני יושבת, מה שהם צריכים. אז הוא קושר את זה, כאילו, הלידה של החבקות זה הלידה של היכולת של תפילה לחבר בין ממשות, כן? בין מציאות לממשות, שזה בלתי אפשרי. למה זה ניתן לחבקוק רק ולא לנביאים אחרים? כי זה דומה לתפילה של משה, אוקיי? על הים. אוקיי? אבל זה לא בדיוק, ובשניהם זה לא בדיוק אפילו תפילה, זה פעולה. כן? פה אלישע נושף, כן? את הכוח של הבינה, את השורש של הנשמה, אל תוך חבקוק, אל תוך הילד המת. אוקיי? ושם בעצם האמונה, ומשה מצליח, כמו שאמרנו, אחרי שפורחת האפשרות של ישראל לעשות משהו, נעשית פעולה של הנשמה על ידי בינה. הם מקבלים כאילו נשמה חדשה, ואז זה נפתח להם הים, ואז אומרים לנו שמה שראתה שפחה על הים, אפילו יחזקאל לא רואה בחזונות, כי זה, הדבר הזה שאת מדברת עליו, המחסום הזה, כאילו נפרץ, הוסר הפרגוד לרגע. אבל אם הוא הוסר, כמובן שאין היעדר ברוחניות, זה אומר שיש אפשרות כזו כל הזמן, גם בתוך פרט וגם בתוך כלל, להסיר את הפרגוד הזה. אוקיי. ועוד שני דברים בהקשר הזה. בעצם הממשות זה השורש של המציאות בהיפוך. והאם, אוקיי, עוד זה. המציאות יכולה להיות תלוי מי החווה. כלומר, תמיד יש במציאות איזושהי הנהגה שהשורש שלה הוא בממשות. אבל אם בעצם מה שיש היא קורה בין עינינו, אז אנחנו לא מסוגלים לראות את הקשר. אז יש רגעים כאילו בתוך המהלך של היציאה ממצרים, בתוך הבריחה משם, בתוך מסירת הנפש כדי לקבל את הנשמה, שמאפשר לנו לראות את הקשר. אבל בדרך כלל אנחנו רואים את הנפרדות, אנחנו לא רואים קשר בין המציאות, להפך, בין המציאות לממשות. אוקיי. אז זה אומר שמהו הכוח שמאפשר לנו לראות את הקשר, הוא כוח של אמונה. זהו, וזה בעצם הדבר האחרון שאבל התונה לי כבר, ואנחנו חייבים באמונה בשביל... כן, בשביל ליצור את הקשר, זאת אומרת, באמת גם את ההכנעה שלנו, משום שאנחנו רוצים להיות חלק ממה שיכול לראות, שזה מה שאמרתי, שמקנה לנו את כוח השירה. כן? כי השירה שייכת לראייה. שור, כן. שור הוא הביטור. ובעצם בחוץ, בטבעי לא יכולה להיות לנו אמונה. רק כאן, אם הצלחנו ומשהו עזר לנו ו... בעצם ההגדרה של אמונה, אם היא מעל הדעת, אז מעל הטבע. מעל הטבע האנושי. או לפחות ממה שמתגלה לנו כטבע אנושי. אז אנחנו אומרים שאמונה היא בעצם, היא כלי, היא תהליך. היא תהליך שאותו אנחנו לא מקבלים אותו עם לידתנו, אנחנו מגדלים אותו, או הוא גדל בנו. והוא האפשרות שלנו להיכנס לראייה, לראייה מסוג אחר. במובן מסוים אני מרגישה אנחנו תרים אחריו אפילו, באיזשהו מקום, כאילו... יש איזה חיפוש שלא מצליח בלי העזרה, יש איזה משהו ש... אני חושבת שאנחנו חושבים שאנחנו תרים, אז זה קצת, אנחנו הולכים לחפש אתונות ואנחנו מוצאים מלוכה.
הלוואי נמצא כבר קצת... מלוכה. בואי תסתפקי קודם בהתחלה. והתור נחת. כן. בואי נתחיל ב... כן. זאת אומרת, אתה באמת צריך להיות במצב שבו אתה מחפש סתונות, זאת אומרת, אתה מחפש את ההגדרה של הרצון לקבל שלך, איך הוא מתפקד, כן, את הנוקבה שלו. ואז, בתוך זה אתה יכול למצוא את ה... בוא נאמר, את ההיבט או המרכיב האחר של המלכות, שהיא לא רק אתון, היא מלוכה. אוקיי? אז זה משום שאתה הולך... אתה תר אחרי, אפשר לומר, עצמותה של המלכות, גם בתוכך, כן? וגם במציאות. ואז זה שולל מאיתנו את האופציה. כן, כן. אבל אני, תמיד מדהים אותי העניין הזה שאנשים אומרים שיש להם קושי עם אמונה, כי אמונה בעצם זו הנחת עבודה. אני לא מנה, איך אין לכם קושי עם הנחת העבודה שיש לך כרגע לגבי המציאות? היא נורא מציאותית. היא לא, כי בעצם, אם תבדקי מהי הנחת העבודה שלך ביחס למציאות, תראי שהיא לא מסתמכת על הסקת מסקנות לוגית. היא בטוח לא מסתמכת על אמונה שמשהו מחזיק אותי. או דואג לי. אם אנחנו לא מסתמכים על משהו שמחזיק אותנו, אז אנחנו סתם טיפשים. אז אנחנו? סתם טיפשים. כי בעצם אנחנו אומרים שאנחנו ילדנו את עצמנו. אנחנו אומרים שאנחנו מספקים לעצמנו את הנשימה ואת העולם. אוקיי, לא על זה אני מדבר. לא, אבל על זה אנחנו צריכים לדבר. על זה אנחנו צריכים לדבר. אנחנו צריכים להגיע, זה נקרא לחפש אתונות, זה להסתכל על מה... על מה נשמח הביטוי הפרעוני שלנו? כי לי, יאורי, לי, באופן טבעי, האור הזה מגיע לי, ואני עשיתי את עצמי. זאת אומרת, על בסיס מה? אני חושבת שאתה רואה את זה, יותר אפשרי לך לומר שכנראה יש אפשרות לנסח הנחת עבודה אחרת. בתוך המציאות. זה אומר שהמציאות כפי שהיא נראית לך בהנחות העבודה שלך, אפילו במישור הלוגי, לא מקובלת, אינה אחיזה. אז אם השורש התחתון שלך שרוצה לאחז במציאות לא תופס, אז יש מקום להחליף את השאלה. זאת אומרת, פריצה בכלל, גם במדע, בכל, היא החלפת שאלה. לגבי כל ההתרחשות בים סוף, יש לפני איזו אמירה שבני ישראל יצאו חמושים. מבחינתי שעם יוצא חמוש, זה ברור לי שלא בכלי נשק, יצאו חמושים מבחינת יכולת התגברות. הם כבר ראו משהו, ראו את המכות, ראו את ה... יש בערך עשרה פירושים הזה, שאחד מ-50 היה ישראל מתוך ערב רב, שאחד מ-50 ישראל... היה אחד ערב רב. זאת אומרת שזה, שהם יצאו בכוח החמישים, שזה כוח בינה, אוקיי? בזה הם היו חמושים. אבל האופן שהם יצאו חמושים, זה עדיין לא אומר, זה אומר שזה מה שיצא איתם, זה לא אומר שהם עדיין בהכרה. ההכרה של שער הנון קוראת להם בעצם, כשהם הולכים בחורבה, ביבשה, אפשר לומר, בתוך הים. אז בעצם, אפשר לומר, יש קשר בין המציאות שהם חווים לבין הממשות שלהם. כי כשהם עולים חמושים, הם עולים חמושים באפשרות של כלי הנשמה לראות. הממשות שמחברת אותם למציאות, כלומר, מה שהם רואים זה את כל המערכות בעולמות הרוחניים, איך הם פועלים ביחס למציאות שכרגע הם הובים אותה. אוקיי? אז הוא אומר לכם, גם לכן גם הזוהר אמר, סעו מפה, זה תסעו מהתפיסה הדואליסטית של, שבעיקר היא התולדה של ההיאחזות בזרנפין. אנחנו צריכים לעלות, כאילו, החצייה או הבקיעה של המדרגות מאפשרת לנו לשייך את עצמנו לעתיק הקדישה, זאת אומרת, לערך אנפין.
כלומר, מה עניינו של ערך האנפין? עניינו הוא לתת לנו מידות שעניינם הוא תיקון כל המציאות לכלל התאמה לממשות. אוקיי? זאת אומרת, שאפילו הרצון שהיה עד עכשיו שפחה, זאת אומרת, שמקבל עלייה שהיא גבוהה יותר ממעמד הראייה או מאפשרות הראייה של יחזקאל, שבעצם כל התורה מתנקזת ליכולת שלו לראות את המרכבה העליונה, הם ראו מעל זה. המרכבה העליונה, מה שרואה יחזקאל, זה כאילו עד זרנפין, עד מלכות זרנפין, עד הקצה של ערך האנפין, ולהם נפתח אף יותר מזה. Okay? אז יש האופן שהם עולים, הקטרוג עליהם, בעצם הקטרוג הוא, אוקיי, הם עשו, הם ממשו את שלושת חיבורי הזהות שלהם במצע, בקורבן ובדם, אוקיי? אבל עדיין יש קרבה מאוד גדולה ביניהם לבין מצרים. אז ההגדה אומרת שהסיקו את המקטרג באיוב. זה הזמן שבעצם ספר איוב נכתב, אוקיי? הקטרוג עליו זה בעצם שעד עכשיו לא הייתה סיבה לאיוב להתלונן, כן? זאת אומרת, הוא לא עמד בשום ניסיון. ברגע שבעצם ישראל נכשלים בניסיון הראשון. או לא עומדים בו, בוא נאמר, לפני שהם נכשלים. זאת אומרת, יש איזה מין מעבר שמתאפשר להם למה הבאת אותנו הנה למות, ליכולת של חלק מהם לקפוץ, או בסופו של דבר של כולם. גם כשהמים נפתחים לך, ועומדים לך שני נדי מים כאלה, זה עדיין לא קל לעבור שם. אז אנחנו אומרים, וואו, נפתח, אז בואו נעבור. לא, כל רגע, כן, זה לא גולש גלים שעושה ככה, אלא, כן? שיודע את הטיימינג. למה גולש הגלים יכול לעשות זה? כי הוא יודע את הטיימינג של זמן העיגול הזה, שמאפשר לו כאילו טאנל כזה של מעבר. אבל כשהם נכנסים, הם צריכים להחזיק את הכוח של האמונה, גם מול מה שנראה ללכת על המים, כן? ללכת, כי זה כל הזמן נמצא שם. זאת אומרת, האיום נמצא שם כל הזמן. הוא לא מתפוגג. אוקיי? אז בעצם זה האופן שמאפשר להם לכתוב, מה שנקרא, להיכנס בעובי הקורה ולכתוב את עצמותם מחדש. זה באמת פרשה שמכניסה אותנו אל מה אנחנו צריכים לגדל בתוכנו כדי לאפשר לנו את החיבור הזה. את החיבור לראות מהממשות איך מתנהלת המציאות. אוקיי? אוקיי? ולראות שהמציאות בטבעה היא זמנית, משום שהיא כל כולה הכנה אל הממשות. אז זה לא שהיא אשליה, היא כוח הכנה. זאת אומרת שהיא קשורה בסיבה שלה, היא קשורה אל הממשות. ולא באופן שבו אנחנו קוראים את זה, כי אם אנחנו קוראים את זה רק מלמטה, ואנחנו לא עולים אלא הצילות, כמו שאמרנו, שלהיכנס, אמרנו בעל הסולם, שלהיכנס לעובי הקורה, כן? אלא על ידי זה מתגלה העצמיות, כן? זאת אומרת, וכל זה נעשה בשביל המקרה במים עליותיו, בשביל הבורא, בסוד לבוש דה הצילות. כן? שמשם אנחנו יכולים לראות איך כל עולמות דפרודה, הם מתנהלים כמו הכנה לעלייה לאצילות.
תוביל אותי לעוד שאלה. זה נראה שהצעקה, ההבנה שלי את הצעקה, הם בעצם היו בנקודה שהם כבר זיהו את הכוח של הבורא, זיהו את ה... היה להם איזו השגה, אבל לא הייתה להם את ההכרה לראות קדימה. הקו שאנחנו מדברים. זה לא זמן של... הם כבר צעקו. כן, ועלתה בתחילת ספר שמות. הם צועקים, הם משוועים, אפילו הם לא יודעים למי. כן, זה איזה מין זעקת הזעקה הטבעית של המשועבד, שבעיני הבורא היא תפילה עמוקה. אוקיי? כל שבעה של משועבד שמבקש להסיר מעל עצמו את העול של אי הצדק, המלכות שופטת אותו, וזו תפילה. אז הרגע הזה הוא גם רגע של מצוקה. כי אמרנו, כי אם היית שואל את ישראל באותו רגע מי יוציא אותם ממצרים, זה או פרעה או משה. אוקיי? זאת אומרת, אפילו העניין של מכת בכורות, זה משה אמר להם לעשות כל מיני פעולות, הם עשו את הפעולות האלה, והמחשף הגדול, משה הגן עליהם, בכוח כישופו הגדול, ממכת בכורות. זאת אומרת, הבכורים שלהם בסדר. אין להם בעצם את ה... רק עכשיו, רק כשהם עוברים את הים, באמת יש להם פעם ראשונה את הנוכחות של העליון, ביחס אל עצמם, כי עד עכשיו כל המכות פעלו רק ביחס למצרים. עכשיו פעם ראשונה זה פועל ביחס אליהם, ביחס להגדרה העצמית שלהם, וגם זה כיוון שזה מלכות, ויש לה גם מנעולה וגם מפתחה, אז מפתחה תפעל עליהם, ומנעולה תפעל למצרים. אוקיי? זה. לאחרונה, קצת מציקה לי, שמשה כקו אמצעי בעצם, הוא מייצג אותם, הוא מעלה את צעקתם, ואין מספיק כברים במצרים, והנוסח שהוא אומר, הוא בעצם מעלה, הוא באמת מזדהה איתם, והוא מעלה את זה כחלק מהם, או שהוא כמו מישהו שמגשר, והתפיסה שלו היא קצת יותר גבוהה, אבל הוא מנסה לייצג אותם. זה קצת מזכיר לי כמו בית משפט, אבל הוא... בעצם אולי לא. לא, נאמר לנו שהוא 60 ריבו נשמות, זאת אומרת, אם הוא 60 ריבו נשמות, וזו מערכת אחת, כל מה שפועל בו, פועל עליהם. Okay? זאת אומרת, במובן מסוים אפשר לומר שמשה השיג את הראייה של ישראל כמו את ראיית עצמו. אז אם אמרנו שהעצמו הזה, אחרי השירה הגדולה, כן, שזה באמת היכולת לראות, אוקיי? ולאט לאט ההתנסויות של מראה ואילימה, שהיא בעצם כל, זאת אומרת, זה נוכחות לרגע של ישראל בגן עדן, כן? אילימה זה מין... גן רבה בתוך מדבר, כן? זה מין מציאות של אצילות לרגע בתוך, אנחנו רואים שהם מכונים על המים, הכל נמצא שם, על הבסיס שלא ישים עליך כל מחלה, כן, כל המחלה ששמתי במצרים לא ישים עליך, כי אני הוויה רופאיך, אוקיי? ועכשיו, גם שוב יש את התלונה של הרעב, כן? וילינו, כן, פעם ראשונה שאנחנו באמת, פעם ראשונה שנותנים להם, כמו שאמרתי, את האפשרות לדבר מתוך עצמם, אז פעם ראשונה שאנחנו מוצאים אותם אחרי השירה, זה התלונה. זאת אומרת שזה גם ביטוי של איזה מין עלייה מאוד גבוהה, ואז היא זו שבאמת מראה לנו מה צריך לבוא לתיקון. גם איזה מין יחס של איך משה מתחיל לתווך, כן? בין ישראל, שהוא מעביר את הדיבור לפעמים לאהרון. אנחנו רואים גם את ה...
שכמו שישראל עוברים איזשהו תהליך של הכשרה, גם משה עובר איזה תהליך של הכשרה, כן, של, כן, של, של איך לדבר עליהם, של איך בעצם להכיל את הצרכים, את, את מערכת התיקונים שלהם. איך, עכשיו הוא יכול להתחיל לחשוב על תאום, אז בעצם תאום בתוך, בינו לבין עצמו, של בין הממשות של התוכנית האלוהית לבין המציאות של הכלים ש, שנמצאים שם. אז אנחנו רואים שגם משה צריך לעבור את התיווך הזה בתוך עצמו. אוקיי, כן, כן. אז זה לא, אני חושבת שגדלותו של משה זה דווקא ענוותנותו. שהוא ענב מכל אדם. אוקיי, אז זה אומר שהוא לא רואה את עצמו כשליח גבוה. הוא רואה בעצם את שליחותו כנובעת מתוקף זכותו של העם. זה שתי צורות שונות לגמרי של ראייה. זה גם שתי צורות שונות לגמרי של מנהיגים. זה שמי שחושב שהוא יודע יותר טוב והוא ינהיג את העם, או זה שאומר שבזכות הצורך של העם הוא נמצא שם, ואת זה הוא צריך לשרת. אוקיי? אני רוצה לשאול משהו על ויצעק. זה מופיע בקפיצות כל פעם, פתאום עוד פעם הוא צועק, כאילו הוא מגיע צועק, אני מבין, אני שומע בזה מצוקה, כאילו המצוקה הכי גדולה שהוא צועק. שכל פעם אנחנו... כבר היה בשירה, אז עכשיו הוא שוב בצעקות, גם את מכת צפרדעים, כאילו הוא אומר ויצעק, פתאום הוא מפסיק את המכה, הוא מבקש להפסיק אותה, והוא צועק, תפסיק אותה. יש, זאת אומרת שיש משהו בצעקה, שזה, אתה יכול לראות גם מתוך, מתוך המילה עצמה, יש שם עקה. כן? עקה, מועקה, זה המשקל. כן? המשקל הסגולי של, של בעצם תסכול עצום, של אי היכולת לחבר בין מה שאני רואה במציאות לבין מה שאני יודע, מה שאנחנו קוראים, מה שאני יודע על הממשות שהיא כולה להיטיב. התסכול הזה יוצר צעקה, הצעקה הזו תמיד מביאה מצב חדש, כי זה אומר שהגעת לסף של עצמך. הצעקה היא כאילו אומרת, זה הגעתי לגבול של עצמי. אם עכשיו פה משהו לא ישתנה, אם אני לא אקבל איזה כלי חדש, או משהו ייכנס לתוקף של עזרה, אני הגעתי עד הגבול שלי. זאת אומרת, אני לא יכול להצדיק יותר. זה חלק מהצעקה. אני שומע כאילו שהוא במצוקה, שהוא על המצוק, שהוא הולך ליפול, ואז הוא צועק. אבל זה בדיוק הנקודה, זה השור שזה זה ממלכות. מלכות זה צמצום א'. זה התסכול והצעקה שלה, הלכתי על כל מה שיש לי, זה הגבול של עצמי, ואז יש התפשטות של הבינה, כן? אז זה מצב שכדי בכלל לקבל איזושהי פתיחה בהכרה של גבול היכולת שלי. כן? גבול היכולת שלי היא הצעקה. אני רוצה לשאול פה בקשר למלחמת המלאק. הרי כשהם הגיעו בסוף. כן, אז האם המלחמת המלאק זה שייך לקטע של הרצונות לקבל? כן. כביכול המלחמה של משה ושלהם כנגד זה. זה המלחמה של כל הצורה הזו שמבקשת את הממשות, תהיה עד סוף שיט אלפי שנה, תמיד, במה שמחליש אותה. כן? במה שמזנב בה. כן, זה המלאק. או אפשר לומר, במה שמבקש בעצם להחזיר חזרה את השליטה שהייתה טרם היציאה ממצרים, טרם בקיעת הים, טרם חציית המדרגה, זה תמיד יהיה הכוח הזה שנקרא מלאק, שמנסה להחליש את, את היכולת, כן, של הבחירה בממשות. כי למעשה לאורך כל התהליך הזה, כל פעם הוא נלחם בעמלק, זאת אומרת, זה יחזור לאורך כמעט כל הדרך, יש להם כמלחם. לדור, זה נגמר בזה, זאת אומרת, מי הוא הכלי, זאת אומרת, השאלה היא, מהו הכלי שמאפשר לנו
לעבור את זה, שהוא קורא, שהוא בעצם אומר, זה המזבח, האדם, המבנה הפנימי שלו, הוא קורא לו, יש לו שם, הוויה ניסי, כן? וכל מלחמה, קודם כל, שאכן זה מחויב, ההוויה הזו, כן, של ניסי, זאת אומרת, של מה שמנסה אותי, של מה שמאפשר לי את התפיסה של הממשות, תמיד נלחמת כיד על כסייה, מלחמה להוויה, והמלאק מדור דור. כן? זאת אומרת, זה מלחמה לממשות הזו. תמיד תהיה בכל הכוחות האלה של הרצונות שמחלישים אותה או מזנבים בה, שנקראת המלאק. זאת אומרת, זו מלחמה שלא תיגמר עד תום שיטה אלפי שנים. למעשה, עד גמר תיקון. נכון, כן. אז זה גם כוח חשוב. נכון. כי זה כוח שמאלץ אותנו. מאלץ אותנו שוב ושוב להגדיר מה חשוב לנו ולהיות מוכנים להילחם עליו. ועוד שאלה יש לי. הבורא אומר למשה, אני אכביד את לב פרעה, למנת כאילו שיצא, אבל למעשה, הבורא גרם לפרעה לרדוף אחרי בני ישראל. זה נכון. בעניין של הרדיפה אין פרעה כבר ברירה. הייתה לו ברירה, אפשר לומר, בשבע המכות הראשונות. שבע המכות הראשונות, נאמר, אם, זאת אומרת, אני אכביד את ליבו. אני אכביד את ליבו, אם הוא יבחר שלא להכביד את ליבו, אבל אם הוא בחר ללכת בזאת, בדרך הזאת, זאת אומרת, הבא לטמא, מסעים לו, פותחים לו. זאת אומרת, רגע ההכרעה או הבחירה של פרעה עבר, הוא הכריע, ועכשיו מתנהלת הדרך הזו על פי ההכרעה שלו אז. עכשיו, אם נרדוף אחרי ישראל או לא, זה כבר לא הייתה ברירה שלו. לא הייתה לא ברירה. כמו שהוא הכביד את ליבו בבחירתו, עכשיו מכבידים עליו. כי בעצם זה כאילו להביא את מצרים אל אותה נקודה של ישראל, נקודת הסוף. זאת אומרת, זה כאילו תהליך סופי של מצרים, זאת אומרת, נכון, זה נעשה... אבל הבחירה שלו נעשתה כבר, אבל ברגע הזה צודקת, אין לו בחירה. אוקיי, תודה רבה. ברגע הזה זה כבר תולדה של הבחירה שלו של בעלי תמה. אוקיי? כי הוא... אוקיי. אנחנו גם רואים מה התפקיד שלו. אוקיי. התפקיד שלו מתבטא בפרק י' פסוק י', ופרעו הקריב. הם הקריב את בני ישראל לאביהם שבשמיים, הוא אומר לנו. ופרעו הקריב וישאו בני ישראל את עיניהם והנה מצרים. כן, כשהוא, כאילו האיום הזה, זה ברור למה עכשיו צריך להכביד את ליבו. כי ההכבדה הזו מביאה את ישראל לבחירת האמונה, לנקודה הקריטית של עצמה. אוקיי? פרק י' ד', כן, בשלח, וידבר אביה אל משה לאמור, דבר, כן, פרק י' פסוק, י' פסוק א', וידבר הוויה אל משה לאמור, דבר בני ישראל, וישוב ויחנו על פי החירות, אתם צריכים לחזור חזרה, בן מגדול עדר, לא חשוב, בן הים, לפני בעל צפון נכחו, תחנו על הים, ואמר פרעו לבני ישראל, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. זאת אומרת, הוא ייתן לו, מתוך הרצונות שלו, ניתנת לו קריאת מציאות. הוא כבר היה יכול להבין שמדובר פה בממשות אחרת שמנהלת את המציאות, והוא עדיין בוחר לומר, ההוויה שלהם ניגף. זאת אומרת, אין להם, אין השגחה. אוקיי? אבל אין, כן? וחיזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם, והיא כבדה בפרעה, כמו שהוא בחר, זה מידה כנגד מידה. כן, זאת אומרת, אם הוא בעצם בחר בלטמא, הבא לטמא, אז פתחו לו. זה הדרך. עכשיו הוא הופך להיות כלי שרת מושלם
בידי הממשות, כדי לאפשר לישראל לבחור בממשות. לבחור. הם בחרו לפני שהם ראו, הים לא נפתח להם ואז הם עברו. הם היו צריכים לעבור את לידת חבקוק בתוך עצמם, כדי לראות. כן. ויש לי שאלה שקשורה לשירת הים. הפסוק הראשון אומר, כי גאו גאה סוס ורוחבו רמה בים. וכשמרים עונה, היא בוחרת גם במשפט הזה. אז מה המשמעות שלו? כי זה אומר שיש התעלות של המציאות אל הממשות. זה בעצם השורש של כל השירה. אז משם זה רק יכול להתחיל. משם אפשר לשיר. ושהסוס... הסוס זה המציאות, עולה אל הממשות. זה כגאוגה. כמו ים בגאות שלו, כן? היא עולה, והיא מעלה, כן? את מה שהממשות רוכבת עליה, את החלק שיכול, לדרגה הזו. אז משם אפשר לראות. אז משם יש שור, משם מתחילה השירה. שזה באיזשהו מקום, אני לא יודעת אם זה הפוך, אבל כשאנחנו מדברים על משיח, אנחנו מדברים על חמור, שיש בעצם... זה אומר שיש שליטה של... שזה הפוך על... כאילו? לא. אותו דבר, אבל מכיוון אחר. כדי שהמשיח יכול לרכב לסוס על החמור, אז הסוס צריך לעלות למעלה קודם. כן? כי בעצם זה מה שנקרא התקבצות האורות, היא בגלל העלייה. כי אנחנו מוסיפים עוביות שזיווג, זיווג עם יותר אור והתלבשות. המשך זה כבר להוריד את זה עד נקודת המציאות, זה להוריד את זאת אומרת, זה לאפשר לממשות להתגלות במציאות. אז אולי באמת בואו נחזור רגע לתורה יורה, וזה יהפוך להיות יותר ברור. תורה נקרא יורה, ושמעתי א' בשלח, כמו שאתם רואים. אז בואו נראה מה הקשר בין מה שיורה אותנו למצבים שונים מהמאור של התורה, איך הוא יורה אותנו, אל הפרשה הזו, כן? אז אני איתך קורא, כן? קורת. שמעתי נונבב, תורה נקרא יורה. שמעתי א' בשלח, תפשין א'. תורה נקרא יורה, מלשון ירו ירה. שכוונתו, שבזמן שהאדם עוסק בתורה, בשיעור השתדלותו בתורה, באותו שיעור הוא מרגיש את התרחקותו. היינו שמראים לו את האמת, שפירושו כי מראים לו את שיעור האמונה שלו, שזה כל היסוד של האמת, שבשיעור שיש לו האמונה, על זה נבנה כל היסוד של הקיום של תורה ומצוות. כי אז נגלה לעיניו שכל היסוד שלו נבנה רק על בחינת החינוך שנתחנך. כי החינוך מספיק לו לקיים תורה ומצוות בכל דקדוקיה ופרטיה. בכל מה שבא מבחינת החינוך נקרא אמונה בתוך הדעת. ואף על פי שהוא כנגד השכל, דהיינו השכל מחייב, לפי מה שהוא מוסיף בתורה, בשיעור זה הוא צריך להרגיש שהוא יותר מקורב להשם. אבל כנ"ל, שהתורה מראה לו תמיד יותר את האמת. וזהו בזמן שהאדם מחפש את האמת. אז התורה מקרבת אותו יותר אל האמת, ורואה את שיעור אמונתו באמונת השם יתברך. וזהו בכדי שהאדם יוכל לבקש רחמים, ולהתפלל להשם שיקרבהו אליו יתברך באמת, שהוא שיזכה לאמונת השם. אני צריך להיות לכם מאוד ברור במאמר הזה שהאמונה מיוחסת לבורא כאן ולא לאדם. כן, הוא רואה את שהוא, זה כדי שאנחנו נוכל לראות את,
בעצם את שיעור אמונתו באמונת הים בנו. זאת אומרת, אם אנחנו פותחים את את השחרית, זה רבה אמונתך. זאת אומרת, שחלק מזה זה, זה, זה לקנות את התכונה הזו של של אמונת הבורא בנברא. ואז הוא יוכל לתן שבח והודעה להשם על מה שהוא זוכה שהוא קירב אותו אליו. מה שאין כן, כשאין האדם רואה את שיעור התרחקותו, וחושב שהולך ומוסיף תמיד, נמצא שבונה כל הבניינים על יסוד רעוע. שזה עניין החינוך או עניין, או עניין השמיכה העצמית. כן? ואין לו מקום להתפלל להשם שיקרב אותו אליו. נמצא שאין לו מקום להתייגע על זה שיזכה לאמונה שלמה. כי אין האדם מתייגע אלא על דבר שחסר לו. לכן, כל זמן שאינו ראוי לראות את האמת, אז הוא להיפוך. כמה שהוא מוסיף בתורה ומצוות, הוא מוסיף במידת שלמותו, ואינו רואה שום חיסרון לעצמו. אם כן, אין לו מקום לתת יגיעה ותפילה שיזכה לאמונת השם באמת. כי כשהוא מרגיש קלקול, שייך לומר תיקון. אבל בזמן שהוא עוסק בתורה ומצוות על דרך האמת, אז התורה מורה לו האמת. כי סגולה זה יש בה התורה, לראות באמת את מצבו האמיתי של שיעור אמונה שלו. וזה סוד או הודה. ובזמן התעסקותו בתורה ורואה את האמת, היינו שיעור התרחקותו מרוחניות, ורואה איכשהו בריאה כל כך שפלה, שאין אדם יותר גרוע מכדור הארץ. גרוע ממנו, בכדור הארץ, כן? כן? אוקיי. אז הסתרא אחרא בא אליו בטענה אחרת, שהאמת היא שהגוף שלו מכוער מאוד, שבאמת אין אדם מכוער בעולם יותר ממנו בעולם, מכדי שיבוא לידי ייאוש, היא אומרת לך כך, כי היא מפחדת שמייסים מליבו ויבוא לתקן את מצבו. לכן היא מסכימה למה שהאדם אומר שהוא איש מכוער, ונותנת לו להבין, אם הוא היה נולד בכישרונות יותר נעלים ובמידות יותר טובות, אז הוא היה יכול להתגבר על רשע שלו ולתקן אותו, והיה יכול להגיע לדבקות השם. ועל זה יש להשיב לה, שעניין זה מה שהיא אומרת לו, מובא במסכת תענית, שבא רבי אלעזר בר רבי שמעון, ממגדל גדור מבית רבו. גדור. זה בעצם, זה, זה שייך להם, גם למגדל עדר, שזה התפיסה שמאוד מתאימה לרבי אלעזר, כן? שיש לו את התפיסה של גמר התיקון, כן? שזה מגדל עדר, אבל זה, הוא בא ממקום שזה גדור אצלו כבר, שיש לו הגדרה, כן? שיש לו גדר לזה, כן? שהוא גם אביו וגם רבו כמובן, אז הוא בא משם. והיה רחוב על החמור. הוא מטייל על שפת נהר ושמח שמחה גדולה. זאת אומרת, הוא ישב על החומר שלו, כן? זאת אומרת, הנשמה שלו ישבה על החומר שלו, והייתה מטיילת על שפת הנהר, זאת אומרת, על הקצה, אם תרצו, על המסך המשותף בין מלכות לבינה, על המקום שבו הנהר האור זורם, כן? זה אור בינה, אוקיי? הוא היה בשמחה גדולה מאוד, כן? כל כך גדולה, והייתה דעתו גסה עליו. כן, נוספת לו אביות. זאת אומרת, ישות עצמית. מפני שלמד תורה הרבה, נזדמן לו אדם אחד שהיה מכוער ביותר. אמר לו, שלום עליך רבי, ולא החזיר לו. אמר לו, ריקה, כמה מכוער אותו האיש. שמה כל בני עירך מכוערים כמוך, כמותך? אמר לו, איני יודע,
אלא לך ואמור לאומן שעשני, כמה מכוער כלי זה שעשית. כיוון שיודע בעצמו שחטא, ירד מן החמור. אז עכשיו הוא הולך ברגל והוא מבין שהוא מולך. זאת אומרת, זה לא משנה, כמובן שהוא רואה אדם אחר, אז אם ליבו היה אגף אליו, אז מה שנקרא, הוא פוגש את עצמו. כן? הוא פוגש את עצמו, הוא מרשיע את עצמו. זה אמר הרב מפוץ. זה לא רק עניין שלא להרשיע אחרים, זה קודם כל אל תרשיע את עצמך, כי זה הרגע שדווקא כשלמדת התורה, אתה רואה את האמת. זאת אומרת, מתוך הנהר, אם תרצה, משתקף נרקיסוס עצום, אוקיי? אומנם זה לא ביצה, אבל הבבואה שמשתקפת בתוך התורה, זה באמת הישות והגאות, אוקיי? שבעצם בזה לזה כמו משהו אחר, כשבעצם זה לגמרי החלק שלנו, בתוכנו, שאותו אנחנו בעצם, זה החסד שנעשה לנו, אם יש לנו, אם הייתה לנו הרגשה שאכן אנחנו רוכבים על פני המציאות, זאת אומרת, ממשות נשמתנו רוכבת על המציאות, אנחנו צריכים לרדת ולעלות מחדש, אוקיי? זאת אומרת, אין לנו אפילו את המקום, אלא אנחנו צריכים לעמוד על רגלינו שלנו, שזאת אומרת, על גילוי האמת. אוקיי? אז זה האופן שבו לימוד התורה וההשתדלות יכול להעיף אותך לגמרי מהדרך, או יכול להעמיק, כן, ולהמשיך להוביל אותך, סליחה, על ידי גילוי האמת על עצמך. כן. מימנל נבין, שכיוון שלמד תורה הרבה, זכה על ידי זה לראות את האמת. איזה מרחק יש בינו לבין השם יתברך. מימנל נבין, שכיוון שלמד תורה הרבה... שלמד תורה הרבה בדרך מאוד מסוימת, בדרך של... אנחנו מדברים על תורת אמת, על הקבלה, זה רבי אלעזר שלומד אצל רשב"י, אנחנו לא מדברים על כל לימוד תורה, כמו שהוא עושה לנו בהקדמה. Okay. זכה על ידי זה לראות את האמת, איזה מרחק יש בינו לבין השם יתברך. זאת אומרת, שיעור התקרבותו ושיעור התרחקותו. וזה שאומר שדעתו גסה עליו, דהיינו שראה את הצורה השלמה של הבעל גאה, שהוא הרצון לקבל שלו. ואז נזדמן לו לראות את האמת, שהוא בעצמו אדם מכוער ביותר. ואיך ראה את האמת? על ידי זה שלמד תורה הרבה. אם כן, איך יהיה לו אפשרות להידבק בו יתברך, כיוון שהוא אדם כל כך מכוער? לכן שאל, אם כל בני אדם מכוערים כמותו, או שרק הוא מכוער, אבל שאר בני העולם אינם מכוערים. ומה הייתה התשובה? איני יודע. פירוש הדבר, שהם לא מרגישים, לכן לא יודעים. ומדוע לא מרגישים? הטעם הוא פשוט. מפני שלא זכו לראות את האמת. מפני שחסר להם תורה, שהתורה יגלה להם האמת. ועל זה השיב לו אליהו. יש לנו דמות נוספת שנכנסת, לא הייתה עד עכשיו, אוקיי? אז זאת אומרת, ההבנה הזו בעצם היא גילוי אליהו. זאת אומרת, מה בעצם ראו, הוא גם מרמז על מה ראו בני ישראל בעצמם. רק הרגע שהם ראו שהם אינם ראויים, אבל בעצם הם עכשיו יכולים לראות את זה, אז יש להם מה לתקן. זה פתח להם את ראיית השירה. ועל זה? ועל זה השיב לו אליהו, לך לאומן שעשני. שעשני. כיוון שראה שבא למצב שאין הוא יכול לעלות מהמצב שבו נמצא, נתגלה אליהו ואמר לו, לך לאומן שעשה אני. פירוש, כיוון שהבורא התברך ברא אותך כל כך מכוער, בטח שידע שעם הכלים האלו יכולים לבוא לשלמות המטרה. לכן אל תדאג, ולך קדימה ותצליח.
לך לאומן שעשה אני, זה לחבר את זה, זה לקשור, זה עניין הקשירה, הקשירה אל השורש. זאת אומרת, זה לא אני כזה, כי אני כזה, זה כמו ליורי ואני אסיטיני. אלא, מהי הסיבה של השורש שעכשיו מתגלה לי שאני כזה, זאת אומרת, הכיעור שבי מתגלה, אם זה קשור לשורש, זה כדי שאני אוכל להיות שותף בתיקון. אוקיי? התיקון תמיד הוא על זה שיודע, לא על זה שאינו יודע, כמו שאנחנו רואים. מדוע אינם מרגישים? בפני שלא זכו לראות את האמת, בפני שחסר להם אותו מאור. אז אנחנו יכולים לראות שמושכים מאור, או מושכים את התורה, לא רק במתן תורה, אלא התורה נמשכת בעצם על פי הצורך, על פי הצורך שמתגלה בכלל באופן שבו הממשות מנהלת את המציאות. אז לכן, כאילו באופן טבעי, כאילו התורה שמשכו בני ישראל על שפת ים סוף, על סוף המדרגה של עצמם, זה היה האופן שהם היו צריכים למשוך את כל התורה בארץ ישראל. באופן טבעי מתוך מצבם, כן? מתוך הגדרת מצבם. כן? הגדרת הצורך שלהם, ראיית הכיעור של עצמם. ככה הייתה נכתבת התורה. אז התורה ניתנת להם כדי כאילו תרום זמנה ומקמטת את הנשמות האלה כדי להציל אותם מהידרדרות מוחלטת ויציאה החוצה מתוך התבנית, מתוך המסגרת, כן? של אפשרות התיקון. אז בוודאי שיש בה, כן? מה שנקרא כפה עליהם הר כגיגית. אם לא פה יהיה מקום קבורתכם. אבל אנחנו רואים שעד אז, כאילו, השירה או הספונטניות של הראייה, של הבחירה בממשות, קורית, כן? כל הזמן קורית איתם. אז השאלה הזאת על העניין של התורה הטבעית, שאת חוזרת על זה הרבה, ואני עדיין לא מבינה מה זה אומר, את מדברת על זה שהאבות, גם באופן טבעי, אז בעצם אני לא מבינה מה זה תורה, זאת אומרת, אז מה זה תורה? מה זה תורה באופן טבעי? חיי האבות, חיי ישראל, עם הנוכחות של העליון, טרום נתינת התורה. זאת אומרת, אם הם מגיעים, זה לא שהיא לא הייתה נכתבת, אבל הייתה נכתבת לא כמשהו לא וכן, אוקיי, תעשה, אלא מתוך הצורך, מתוך הצורך שמחפש איך להתקרב, שמגלה את החלק המכוער שבו, ומחפש איך להתקרב. מתוך זה, זה היה נכתב, הייתה נכתבת מערכת היחסים, כמו שנכתבת מערכת היחסים. התורה, איך נכתבת התורה עכשיו? לא כי היא ניתנה קודם, תרום נתינתה. זאת אומרת שישראל כותבים את התורה, בעצם היחס שלהם. ככה הייתה צריכה להמשיך להיכתב. כאילו בשלב מסוים יש איזו חריקה בלמים של ההתנהלות הזו, והיא ניתנת. זאת אומרת, עכשיו תנהגו ככה, לא תצמחו לככה, אלא תנהגו ככה. עכשיו זה כפוי עליכם. כאילו עד עכשיו יש תורה שנכתבת, מערכת היחסים של כל פרט, של כל נשמה, עם בוראה, עם ערך אנפין, עם זרנפין, עם בינה, נכתבת מתוך המהלך. כאילו רגע מסוים יש שבירה של זה. משהו ניתן, ועכשיו אני צריך לציית למשהו ניתן, זאת אומרת לחפש את הכלי שיתאים למה שניתן, לא משהו שצמח בי מתוך מערכת היחסים הטבעית שלי. יש הבדל עצום. זה מאוד מהפכני. ואני עדיין, משהו הבנתי, גם פה בבשלח יש עניין שהבורא אומר תורותיי ומצוותיי, כאשר בינתיים עוד לא ניתנה התורה.
תורתה מצאתה, זה מאור שלי וצורות החיבור אליי. כבר ניתנו להם שלוש הוראות. כן. כן, נכון. ניתן להם העניין הזה של איך להשתמש במהו החיבור הנכון אל הבורא. נקרא מצא. אוקיי? איך מושכים את הנוכחות לתוך זה. נתנו להם מילה, זאת אומרת, העניין של אורלת לב. ניתן להם העניין של איך הופכים את ה... את הבית, את הזהות שלי בעצם למקום, למזבח. וזה נובע כאילו מצורך ממשי, כן? מצורך שמחבר ממשות למציאות באותו רגע. כי צריך. 80% ממה שמקבלים בסיני, הוא לא מתוך מה שהם צמחו להרגיש אותו כצריך. זה בעצם מביא אותנו אל המצב שאנשים לומדים תורה ולא מגלים את האמת. כי אחרת כל לימוד תורה היה צריך, אם זה היה צומח באופן טבעי, כל לימוד תורה היה צריך להביא, לא חשוב. באופן טבעי הוא היה מביא אותך להכרת האמת, אז למה הוא לא מביא אותך? להפך, הוא מגדיל את הישות. ולא מביא אותנו. זאת אומרת, אני צריך להגיע עכשיו להכרה, וללמוד את התורה עד פי כוונתה, להפשיט אותה מלבושיה, כדי להביא אותה ואותי למצב הטבעי.